מחילה, כבוד הרב. יש אדם, נולד לו תינוק. רוצה לקרוא לו או עידן, או דין, או עומר, או אלרועי. תקרא לו שאני מייעץ, תקרא לו אברהם. הוא לא כל כך דתי. לא דתי. אברהם אבינו היה דתי? אברהם אבינו היה אבינו. המציאות של השתלטות אשכנזים באה לידי ביטוי גם ברבנות. לקחו את אחינו בני ישראל, הכניסו אותם לעיירות הפיתוח במושבים, ואמרו להם, אבא שלכם פרימיטיבי. הרצון הזה שיהיה לנו כוח לספרדים, כי אם אין לך כוח פוליטי, אף אחד לא רואה אותך. הספרדים הנחשבים דפוקים, שיש להם אמונות תפלות, הם מאמינים בעין הרע, בכיסופים, לא יודע מה חשבו עליהם. הוא לא היה מוכן לעבור משפלה כזאת פעם נוספת. תורה צווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, לא קהילת עיראקים ולא קהילת חלבים ולא קהילת מרוקאים. קהילת יעקב, כל עם ישראל. כדי לשכנע את הרב עובדיה שזה אמיתי, שאנחנו מסוגלים, אנחנו הילדים הקטנים, תמיד, הצעירים, האברכים, יכולים לעשות פה מהפכה ולהביא אופרציה אדירה. זה היה נראה חלום לא מציאותי. ואז הכנסנו את אבא שלי לעניין. הוא הבין שצריך לקדם את הספרדים. כל האפליה תיפסק, ולא רק זה, אנחנו נבנה עולם תורה ספרדי גדול. והוא אמר, תקימו.